שוב טלדן, הולך שמאלה קרוב לטבעת, מחטיא ועושה עבירת תוקף, נכון. קצת רצה יותר מדי בזינוק לריבאונד ההתקפי. לא יפה. בוא נראה את זה עוד פעם. כאן תופס את הכדור, דיברנו על כך שאדם אריאל הוא סוג של ארבע בהרכב הזה של הפועל ירושלים. ליאור לובין מוכן לזה לגמרי, פותח את המשחק, מכניס את הכדור פנימה.